טוב, שלום יוטיוב, כן טוב, גיימר זל בפרק חדש והרבה זמן שלא העליתי את הדרך לפלטיניום, ועכשיו אני ממשיך את זה אחרי קצת התקדמות ברנקט, וכמו שאתם רואים יש לי מכונית אחרת כי גיליתי שאני הרבה יותר טובה במכונית הזאת, וכמה יש לי מקפים של טגלף וזה פחות משנה. אז כן, בפרק הזה זה יהיה פרק כפול על זה שאני לא העליתי הרבה זמן, אז רציתי לעשות 2 משחקים בפרק אחד. אז בואו נתחיל במשחק הראשון. אתם רואים, אני פה ב-96, ממש אם אני מנצח את זה אנחנו עוברים לסילבר 1, לברונז 1, מה שמביא לנו צד יותר גדול לפלטיניום, שזה גם, כן, אני מקווה שנעלה לסילבר, כי אני כבר ממש רוצה. אם אני לא, אני מקווה שהם יביאו לנו רנקים שהם למשל, אתם רואים, אני וטרן כבר, אני לא פרו כמו פרו. אז הנה, אנחנו מוצאים את הרנק הראשון שלנו. אוקיי, בוא נראה מה הרמות שם בדיוק. אוקיי, יש כאן פרו ועוד מישהו, אז אני אצא על זה. סבבה. אוקיי, יאללה, זה רק התחלת משחק. אני מקווה שהוא טוב, פליז. יופי. קדימה, בוא נמשיך. בסדר. כמו שאתם רואים, אם צפיתם בפרקים הקודמים, אני השתפרתי בצורה באמת, כאילו. איזה החטאה שלי, אבל אולי, לא, זה לא עלה על הקיר. אם זה עולה על הקיר, היה לי פה ממש ספייס בשביל לעשות את זה. הוא משחק טוב, יש לנו סיכוי די טוב לנצח. כן, הוא לא כזה נמוך. מה הוא עושה? אני מחכה שהוא ירים לי, אני כזה. אוקיי. בסדר. קח את זה בבקשה. לא באמת, איזה נוב. אני לא עושה, הוא רוצה להיכנע, אני לא עושה כאילו פורפיט. הוא פשוט נוב, אני לא בשבילו לעצור את הפרק שלי. וזה רק, יש עוד 4 דקות שזה רוקט ליג, זה הרבה זמן. ואם הוא הורס לי את זה עכשיו, אני רוצה להרוג אותו. הנה, הוא עכשיו הורס לי! אני מבין שאני פה לבד, אוקיי? אני מבין שאני פשוט פה לבד. Fuck you, I'm recording! Fuck you, bitch! לא יכולים אנשים כאלה, רוצה פורפיט, לא מקבל את זה? אין לי כוח לכאלה, די! הוא עומד על הקיר שם. הנה החרא הזה. שיעשה הבנדון, שלא יתקע אותי כאן. רציתי שאני אהיה 1 על 1, אבל שאני לא אשחק עם מישהו שאני לא מכיר. יופי, תעשה משהו נורמלי בחיים שלך. אנחנו יכולים לחזור על זה, אבל עכשיו הפכת את המצב ליותר גרוע. really nice. עכשיו הוא מנסה לעשות גולים עצמיים. באמת? איזה בן אדם נמוך. נו תעשה! במקום להזיז אותי, תעשה משהו נורמלי. איי. אני לא יכול איתך. הוא באמת הבן אדם הכי גרוע שפגשתי. אם הוא לא הולך על זה. נייס. באמת, כל הכבוד לך. הוא רק הופך את המצב ליותר גרוע. יכל לנצח, אבל לא. טעיתי בהתחלה, הוא נוב. תמיד יש נובים כשנתקעים איתך. הוא עושה לעשות גולים עצמיים. נו מה, למה זה לא מגיב? יופי, גם זה עכשיו. יופי, קח את הבוסט. אחלה בן אדם. הוא באמת, הבן אדם הכי נוב שפגשתי בחיים. פאק יו!
טוב, אני עושה פורפיט, אין לי כוח. איזה ילד חרא, בן אדם חרא, באמת. הוא עכשיו יורד אותי ברנט רק בגלל זה. אני עוצר, אחי, אני עוצר. נראה לי הוא חבר שלהם, ובגלל זה עכשיו זה מה שהוא עושה. לא יכול. זה כאילו נראה לי שאני כבר אגמור את הסדרה הזאת, כי אני לא אסיים אותה. פחות לחץ על הראש. יואו, איזה מניאק, איזה רמאי. איזה רמאי הוא. אתם ראיתם שהיה לי הזדמנות לגול? מה הוא עושה? אוקיי, עכשיו. מה הוא עושה? הוא נראה לי איתם. אין. אני מקווה שבמשחק השני זה יותר טוב. פשוט תצא, אני לא רוצה לראות אותך יותר. אתה רוצה לנצח? צא, לא רוצים אותך, אוקיי? גם אני לא רוצה אותך. הנה, הוא מוציא את זה מהשער שלהם. זה יכול להיות גול עכשיו. The fucking asshole man, I see it in my life. לא יכול. איי. מקווה שאני אצליח עכשיו לעלות אחרי כל מה שעליתי ברנק הזה. אתם יודעים מה? לא הולך, אין לי כוח. 40 שניות. לך אתה, יא חרא. טוב, אני אלך. בא לי להרוג אותו. אין לי כוח, אני לא סובל אנשים כאלה, באמת. אין. נבוא עליי שפעם אחת אני לא אהיה עם נובים. תראו כל הפרקים הייתי עם נובים והצלחתי עכשיו לנצח. לך אתה. גול כבוד. באמת, הבן אדם הכי חרא שראיתי בחיים שלי. אתה לא רוצה? צא, תשאיר אותי 2-1, אבל אל תעשה לי פה גולים עצמיים, אל תהיה חרא. 4 דקות הראשונות שהוא קיבל גול אחד רק בגללו, אז הוא מתחיל vote to forfeit, לעשות גולים עצמיים, אני לא סובל אותו. עכשיו הוא לא ילך על הכדור, אני סתם מנחש. נמאס לי. יאללה, תעשה גול עצמי, למה לא? למה לא? אחלה רעיון. טוב, אז זה המאץ' הראשון, והפסדנו 7 נקודות. זה חרא בן אדם. ואז עכשיו אנחנו ממשיכים בפרק הבא. אני מקווה שיהיה פחות צעקות במאץ' השני, כי אנחנו עושים פה 2 מאצ'ים, מי ששכח. עכשיו אני אכנס לטרנינג. בבקשה שתביאו לי מישהו בווטרן. מינימום ווטרן אני רוצה. שלא יהיה מצב שמישהו שמוותר אחרי שנייה על דעת עצמו. כי זה בן אדם פשוט שלא מגיע לו בכלל לחיות. רק על עצמו הוא הורס איזה דבר של מישהו שחר. כמעט הגעתי לסילבר, אבל הוא חייב להוריד אותי. יאללה, אני מקווה איזה רמה הוא. למה הוא מסתיר? פשוט למה? זה רעיון גרוע להסתיר. כאילו מה? אז מה יקרה? עכשיו הוא ילך לקחת את הבוסט ובינתיים תוציא את זה. יופי, הוצאת, עכשיו תעשה עוד משהו.
על הסנטר, לא, לא רוצה את זה, אבל אני ממשיך. בינתיים אנחנו משחקים יותר טוב מהם. אוי, וואטה, לא ראיתי את זה מגיע. אוקיי. אוקיי, יש כאן סנטר. טוב, זה היה גרוע האפליה הזה. למה אתה הולך? אני בדרך להכין לך סנטר, תהיה באמצע, אוקיי? מילא תהיה בשער, אתה לא חייב להיות איפה שאני, בסדר. איזה בן אדם חרא. וואלה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? תקלו איזה יופי. איזה שער. איזה שער. באמת. 1-0. מה אתה רוצה מהחיים שלי? סבבה. טוב, אז 1-0 לנו, אנחנו מובילים במאץ' השני, אולי לפחות... למה הם מדברים אבל? למה? טוב, נראה לי עכשיו אני אהיה בשער. טוב, טעות שלי. נו, תעשה משהו, אחי, תרחיק. תרחיק. בבקשה, תרחיק. יופי. אני בא לסנטר. מה הוא עושה? אבל הוא כאילו מתמסר עם עצמו. טוב, הוא לקח לי את הסייב, הכל סבבה. בבקשה, תעשה משהו! יואו, עד שהובלנו, עוד נוב נתקל איתנו. עוד נוב, בגלל זה הוא מסתיר את הרמה שלו, כי הוא בטח רוקי. יאללה. נו, שיסתמו את הפה שלהם כבר. אין לי עצבים אליהם כבר. איזה... תן את זה, תן. יופי. תעשה משהו, אחי. אתה מתכוון... יופי. ככה עושים, אחי. ככה זה סנטר. זה נקרא סנטר. לא, לא מאמין! לא, שיט. אנחנו בינתיים יותר טובים מהם, פשוט אני עם נוב, ביחד, לבד אני קורא אותם. חייב בוסטים. וואו! אני רוצה לראות את זה, הוא הפגיע, אז אני רוצה לראות את הגול שלו. טוב, הוא הפגיע לא גול, אני יודע מה, אבל לפחות אנחנו מובילים. אוקיי. אתם רואים? זה רוקט ליג. הנה עכשיו הוא לא משחרר אותי. אני קוראים איתו. רק עשינו גול, וואלה יופי חטפנו. ככה זה הולך להיות? נייס נייס נייס!
יואו, מה הוא רוצה ממני? הוא אומר שאני צריך הגנתי. אין לי בעיה. מתי שהכדור יגיע באמת להתקפה טובה אני אצא. יואו! היי, הנה. מה אתה? רבתי אותי, אז בוא. הנה עוד גול כנראה. לא. תן את זה, תן, לא. יואו! אני לא יכול. אז אני מצטער, פשוט לא יודע לשחרר. פליז לא. יש! אנחנו כבר... איזה מזל. קטע הזה אני כבר אלך לכאן. איזה... אין, הוא לא יודע להפסיד. אני לא רוצה שהוא יצפה בי עכשיו. רק תשרוד את 10 שניות האלה, אוקיי? יש. טוב, אז אני מקווה... זהו. אוקיי. אז אני מקווה שנהניתם מהפרק. כן, כמו שאתם יודעים, אנחנו כבר ב-99, שעוד שנייה, עוד נקודה אחת אנחנו עולים. אז מי שבאמת אוהב את הסדרה הזאת, הוא יכול לחכות, כי הפרק הבא הוא יהיה טים פורטרס, ואז נעשה רוקט ליג את הפרק הבא. ועכשיו אני אגיד לו רק די, מה יש לך? אז אני מקווה שנהניתם. אם אהבתם תנו לייק, כן, אתם יכולים גם לרשום איזה תגובה אם אתם רוצים לשפר משהו בפרק. אז יאללה ביי.